נציבי יום, רחל היא עטרה בת משה וכוכבה, היא ובעלה יזכו לזרע חי קיימה. ובלחש אמן. ציון רונן בן ציוויה ועטרה בת אסתר עם כל ילדיהם ישמחו לברכה שכל ילדי עם ישראל ילכו בדרך התורה עם ילדיהם ושמחה בעבודת השם לכל עם ישראל וגם להם בריאות איתנה וזיכוי הרבים שלום בית ופרנסה טובה מהרה אמן. אמן. מצוות השמחה חלק י"ח מועדים לשמחה. יש מעלה לשמוח בשבתות ומועדי ישראל. דוגמה, סגולת הסעודה של ראש חודש. סעודת ראש חודש מעלתה גדולה ועצומה מאוד. כפי שנפסק בשולחן ערוך סימן תו יוד תת. מצווה להרבות בסעודת ראש חודש. וכתבו חכמים זיכרונם ברכה במדרש רבה ויקרא רבה פרשה לאמן. כל מזונותיו של אדם קצובים לו מראש השנה. חוץ מהוצאות שבת וימים טובים בראש חודש. ואם הוסיף מוסיפין לו, ואם פיחת פוחתין לו. וכתבו גדולי הדורות, סוד סעודת ראש חודש גדול מאוד, וניתן לזכות לישועות גדולות בכל העניינים והתחומים בזכות הסעודה. רבי נחמן זכר צדיק לברכה אומר, כל העושה סעודת ראש חודש בציבור זוכה לבנים וזוכה בחינוכם וזוכה לנחת מיוצא חלציו. הרב הקדוש רבי שמחה בונים, היהודי הקדוש מפשיסחה זכר צדיק קדוש לברכה זכותו תגן עלינו אמן, אומר, עושה סעודת ראש חודש בצוותא ישמח כל החודש. שווה. היה מעשה, בא אליו יהודי והתאונן שהוא סובל מעצבות. אמר לו הרבי, תעשה סעודת ראש חודש בצוותא עם עוד יהודי, ועל ידי זה תזכה לשמחה כל החודש. אפילו שניים בצוותא אפשר לשמוח כל החודש. ומוסיף על זה כף החיים זכר צדיק קדוש לברכה זכותו תגן עלינו אמן. סימן למד סעיף כף גימל, העושה סעודת ראש חודש לעשרה תלמידי חכמים זוכה להצלחה והרווחה כל החודש. ומסיים, ובחנוני נא בזאת. יא בביי. זאת אומרת, זה בדוק ומנוסה. אם בן אדם תורם כסף לסעודה של עשרה תלמידי חכמים, אברכים, שיושבים ולומדים באמת, הנה הוא אומר, תבחן אותי, אם לא תזכה להצלחה והרווחה. אז בפרט מי שצריך איזה הצלחה במשפט, בניתוח, בכל מיני דברים, בעסק וזה, או שיש לו דבר חשוב באותו חודש שצריך להתקיים, או לזה, יעשה בראש חודש סעודה לעשרה אברכים, ואומר הכפיים, תבחן אותי אם לא תהיה לך הצלחה והרווחה במשך כל החודש. יפה? אפשר לסמוך על כף החיים הקדוש. כתבו בעל האמרי יוסף זכר צדיק ברכה והרב הקדוש רבי צבי הירש מזידיצ'וב
זכר צדיק וברכה, זכותם תגן עלינו, אמן. סעודת ראש חודש סגולה עצומה לרפואה מכל החולאים. אתם שומעים דבר כזה? וגם אם אומרים יום כיפור קטן, לפי האשכנזים, הוא לא ימות באותו חודש. והיה אחד שהקפיד, הקפיד, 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 פעם אחת הוא לא זה, והוא נפטר. אבל כנראה כבר הגיע זמנו. אז כשמגיע הזמן, כמו דוד המלך, הגיע הזמן, אז כבר רשרש לו שם המלאך המוות, והפסיק אותו מלימודו, והוא נפטר. יש קבלה מזקני ירושלים, אנחנו ירושלמים כבר, כן? יש קבלה מזקני ירושלים, שכל הזקוק לדבר ישועה ורחמים, יעשה סעודת ראש חודש בציבור, וירבו בשמחה ובשירים, מתוך שמחה גדולה וחדווה רבה, ובכך מובטח שיזכה לבשע בכל מה שהוא צריך. את השיר אתם כבר יודעים, נכון? עבדו, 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 עבדו את השם בשמחה. עבדו, עבדו, עבדו את השם בשמחה. בואו לפניו, לפניו בירננה. בואו לפניו בירננה. ובפרט, ובפרט בראש חודש. עם סעודה, ובצבתא, ובציבור, וברבים. מובטח לו. על פי סודם של דברים, הטעם לכך משום שראש חודש הוא כנגד השכינה כידוע, ויש בראש חודש עלייה גדולה לשכינה, כמו שכתב בעל מאור ושמש, זכר צדיק וברכה, זכותו תגן עלינו אמן. לכן כל השמח עמה בשמחתה ועושה סעודת ראש חודש, שזה שמחתה של השכינה הקדושה, זוכה לישועות רבות ועצומות, וגם ברוחניות ובגשמיות. ועוד מבאר רבנו נתן, זכר צדיק ברכה, זכותו תגן עלינו אמן. הטעם שמרבים בשמחה וריקודים בשעת קידוש לבנה, מפני שבמצוות קידוש החודש, אנחנו עוסקים לתקן את הפגימה של הלבנה שנתמעתה, שזה רמז על גלות השכינה. בעיקר תיקון פגימת הלבנה, הוא על ידי השמחה במצוות. לכן אומרים בברכת הלבנה, ססים ושמחים לעשות רצון קונם. וכן אנחנו אומרים בשבת בברכת המאורות, שמחים בצאתם וססים בבואם. להדגיש את השמחה במצוות, שעיקר תיקון פגימת הלבנה מרמז על עליית השכינה הקדושה, וזה בעשותנו המצוות בשמחה. אפשר לבאר שזה הטעם שמי שמהדר ומרבה בסעודת ראש חודש יזכה לשמחה כל החודש, כי הוא משמח את השכינה על ידי שמרבה בסעודתה, ולכן זוכה שתשרה עליו תגן בעדו במשך החודש, וממילא יזכה לשמחה כל החודש, כי השכינה היא שמחתן של ישראל, וכשהיא באה, זוכים לשמחה עצומה. אתמול שתה שכינה בהרצאה בנהריה. מי שהיה שם, מה הרגיש? וזה הטעם גם שזוכים להצלחה והרווחה בכל החודש, כי היכן שהשכינה נמצאת, ברכה מצויה. ולכן, טעם הזה, שסעודת ראש חודש סגולה לזכות לרפואה, כי השכינה מביאה רפואה בכנפיה לכל מקום. והמכבד ראש חודש ומרבה בסעודתה, זוכה לברכות ישועות ברוחניות וגשמיות. וגם שמחה בכל החודש, בהצלחה מרובה במעשה ידיו. אם כן, שימו לב, לא לפספס ראש חודש, שלא יהיה בו סעודה כראוי. אז זאת אומרת, הרווחנו עכשיו דבר גדול ביותר, שאנחנו יודעים איך נזכה להצלחות כל החודש, איך נשמח כל החודש, איך נרפא באותו חודש, איך נתפרנס בריבוי שפע כל החודש, ואיך נתברך
כל החודש. זה אם עושים את הסעודה בשירים וריקודים, וגם בברכת הלבנה, ססים ושמחים, חביבי אתה מסודר, תראו כמה עצות טובות התורה נותנת והחכמים, איך בן אדם יכול לזכות בקלי קלות, גם הוא אוכל ונהנה, וגם הוא שמח, וגם יזכה לחודש מבורך, כדאי או לא כדאי? האם נודה לשם על זה או לא? הכל ידוך והכל ישבוך והכל יאמרו והכל יאמרו אין קדוש כשם הכל ידוך והכל ישבוך והכל יאמרו והכל יאמרו אין קדוש כשם הכל ידוך והכל ישבחוך והכל יאמרו אין קדוש כשם הכל ידוך והכל ישבחוך והכל יאמרו אין קדוש כשם ישמחו במלכותך שומרי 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 שבת וקוראי עונג שבת ישמחו במלכותך שומרי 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 שבת וקוראי עונג שבת מקדשי מקדשי מקדש שמי שבת עם מקדש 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 שמי שבת שבת שלום יומרים אנחנו כבר די מרחים את השבת תומורו יומרים הרי אני מכוון לקיים מצוות חכמים דאורייתא בשמחה דאורייתא גם שמחה זה דאורייתא. כן? לשמוע בכל החכמים זה דאורייתא, ולשמוע זה על פי התורה דאורייתא. שתיים דאורייתא. רבי חנניה בראשי אומר, עשה הקדוש ברוך הוא את כל ישראל, וכי אחר בונתם עשו.